נציב יום להצלחת קהילות פס בארץ ובעולם, חג שמח, מועדים לשמחה. אנחנו נדבר בחיזוקים בעבודתנו, עבודת השם. היה בישראל אחד מגדולי הגדולים, ראש לכל בני הגולה, גאון רבי יצחק אלחנן ספקטור, זכר צדיק לברכה. הוא ישב בקובנה, משם הנהיג את כל כלל ישראל, שקיבלו עליהם את פסקיו ונתכנסו תחת כנפי מנהיגותו. הוא היה גאון בדורו, מכל קצוות הארץ פנו אליו בשאלות, אבל כל גדלותו לא באה בעקבות כישרונותיו. הם לא היו מבורכים במיוחד, ואפילו פחות מזה. גדלותו באה בעקבות רצונו והתמדתו. המשגיח בישיבת סלובודקה רצה לחזק את תלמידיו. אמר, נתאר לעצמנו בעיירה אחת שני ישרי דרך, איש וזוגתו, לא עלינו חשוכי בנים, מבקשים כמו חנה בשעתה, ריבונו של עולם, תן לנו זרע אנשים. האישה עומדת בפינה אחת ובעלה כנגדה, ושניהם מבטיחים, ריבונו של עולם, תן לנו ילד, נקדיש אותו לשמיים כשמואל בשעתו, ונעלה אותו אליך. הם לא מסתפקים בתפילות עצמם, הולכים לגדול פלוני, לתלמיד חכם אלמוני, שהתפללו, הולכים לישיבות הפזורות מסביב, מבקשים מעמלי תורה שיעתירו עבורם. והקדוש ברוך הוא אל כביר לא ימאס, שערי דמעות לא ננעלו, והתפילות פעלו פעולתם והם נפקדו. והיא לפקודת השנה הגיע הרגע, פעייה ראשונה של התינוק נשמעת, קריאות מזל טוב, מזל טוב, כל הבית נתמלא אורה, שמחה רבתה לאין שיעור. הברית התקיימה במועדה, כעבור 8 ימים, איש מבני העיירה לא נפקד מאותה שמחה. הרב קובד בסנדקאות, הדיין בקריאת הברכות, האבא בעצמו אחז את הבן וברך, אלוקינו ואלוק אבותינו, קיים את הילד הזה לאביו ולאמו ויקרא שמו בישראל יצחק אלחנן, יצחק אלחנן. יצחק יונק, נגמל, מגיע על גיל 3, האבא עוטף אותו בטלית קטן, מולך אותו למלמד, האמא משתרכת אחריו עם שקית סוכריות. יצחק אלחנן, אומר המלמד, עלה בבקשה על הכיסא, מהכיסא על השולחן, ותגיד איתי ביחד את האותיות הקדושות של ריבונו של עולם. קומץ א', או, הקטן קצת מתקשה, בסוף יוצא לו. קומץ ב', בו. הרבי שם את הידיים על ראשו של יצחק אלחנן ואומר, תגדל ותהיה גדול בישראל. תאמר אמן. מורה לו הרבי והוא פועה אמן. האבא והאמא אומרים מתוך בכי אמן אמן עם כל הלב והנשמה. יצחק אלחנן בן 4, בן 5, הולך לחיידר, לומד חומש. ההורים לא חוסכים דבר, שולחים אותו למלמד הטוב ביותר, אבל מבחינים כבר פה ושם שהראש לא מבריק כל כך, יש איזה קשיים. יצחק אלחנן עולה לכיתה גבוהה יותר, הקשיים מתגברים יותר. בכל זאת ההורים לא מוותרים, משקיעים את כל כוחם ומרצם, אין מחיר שנחשב עבורם גבוה מדי. המטרה אחת שבשבילה הכל כדאי, שהבן יקיר שלהם יצחק אלחנן
יעלה ויצליח בתורה ויראת שמיים. והנה יצחק אלחנן בן 13. מכינים אותו לדרשת הבר מצווה, וזה לא הולך קל. בסוף גם הבר מצווה עוברת איכשהו. מכניסים אותו לישיבה קטנה, בקושי. הוא גומר 3 שנים בישיבה הקטנה. עכשיו הוא צריך להיכנס לישיבה הגדולה. האבא והאמא יודעים שצריך לתת לו עזרה מיוחדת. נותנים לו אברך שיקדם אותו. נותנים לו בחור מבוגר יותר שילמד איתו. אבל זה לא זה. יצחק אלחנן ילד טוב, אבל קשה לו. מנסים לעזור לו, הוא נעזר. הוא דווקא משתדל. אבל זה לא כל כך הולך. בן 18, בן 20, וההורים רואים זה לא זה. כמה יועצים רוצים טובתם של ההורים, אומרים להם הבן שלכם כל כך מוכשר, אבל לא לתורה. יעשה דברים אחרים, עבודת כפיים למשל. הוא לא יפסיק להיות ירא שמיים, הוא לא יפסיק להיות תומך תורה. החינוך שלכם קבוע בקרבו, מה אתם חוששים? ההורים לא מוכנים לשמוע, נוקפים הימים, עד שסוף סוף הסכימו ההורים לעצת הידידים, שלחו אותו ללמוד מקצוע. יצחק אלחנן יוצא לחיים, והחינוך הטוב שקיבל בבית הוריו נותן אותותיו. אין דבר שהוא לא מעורב בו. אם זה גמילות חסדים בעיירה, הכתובת זה יצחק אלחנן. כל חברה שהייתה בעיר, חברה של ש"ס, חברה קדישה, חברת משניות, חברת חיי אדם, חברת עין יעקב, חברת תהילים, הכל בהנהגתו של רבי יצחק אלחנן. לא היה נצרך שלא נפקד על ידיו. יום רודף יום, ויצחק אלחנן מגיע לפרק האיש מקדש. והגיע הזמן לשאת אישה. הוא נושא את זוגתו הצדקת, ממשיכים יחדיו בעבודת הקודש, כוחות משותפים, גמילות חסדים, צדקה, תמיכת תורה, קיצור, כל דבר טוב. נולדים לו בנים ובנות, כולם יראי שמיים, הולכים בדרך השם, כולם בני תורה, מהם אפילו תלמידי חכמים גדולים. לבנים נולדו נכדים, אחר כך גם נינים. יצחק אלחנן בן 60, בן 70, בן 80, והגיע העת של כל אדם, מונח על מיטתו, סביבו כל בני המשפחה, בני העיירה, הרב, הדיינים, השוחט, המגיד, כולם נמצאים. כולם סביב מיטתו. הגיע הרגע, קורא שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, ונשמתו יצאה באחד. יללה גדולה עלי ארץ. אך יצחק אלחנן כבר לא שייך לכל זאת. הנשמה עולה למרום. מגיע לשמיים גדודים של מלאכים מקדמים את פניו, ויבוא איש צדיק, מימין מלאכים, משמאל מלאכים. בתווך צועד לו בצעדים מאוששים יצחק אלחנן. הוא הרי יודע מה עבר עליו. הוא מוכן לגשת לשולחנו של המקום, הוא מוכן לקראת המשפט. הוא יודע שהמשפט בשמיים קשה מאוד. מי יעמוד לפניך בדין? אבל בכל זאת, הוא גם יודע שהוא נושא איתו מטען יקר, אוצרות של מעשים טובים, של מצוות, גמילות חסדים, כל יקר וגדולה. בצעדים מאוששים עם גב זקוף, עיניו למטה, כמו שהיה צועד כאן עלי אדמות, כמבואר באיגרת הרמב"ן, עיניך יביטו למטה ולבך למעלה. ניגש לעבר השולחן של בית דין של מעלה. רואה בצד שמאל דלת צרה, מה זה שם? הוא שואל. לא עונים לו, פותח את הדלת, חרך צר, רואה אש מתלקחת. אוי, גהנם. הוא קורא ובורח כל עוד רוחו בו. מה ליצחק אלחנן עם גהנם? יצחק אלחנן ממשיך לצעוד, חיוך על שפתותיו, בצד ימין רואה דלת. ניגש, קשה קצת לפתוח, בסוף מכניס רגל בעוד רגל, ואת העיניים והראש, ומה הוא רואה? צדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם ונהנים מזיו השכינה. חושב יצחק אלחנן, זה המקום.
והוא פורץ פנימה, אבל הוא מרגיש מחזיקים אותו בעורף, סוחבים אותו החוצה, נותר בחוץ והחיוך עדיין על שפתיו. פתאום הוא שומע כרוז מכריז, יצחק אלחנן, שמאלה! אני? שמאלה? לאש המתלקחת? איך היא תוכן? מה זה, יש טעויות בשמיים? הכרוז צועק, יצחק אלחנן, שמאלה! הוא כבר לא מחייך, הפחד גובר, הוא שואל, תגידו לי דיינים מומחים, למה שמאלה? גש שלום, אומרים לו. הוא ניגש, הכל קולם של בית דין של מעלה עונה, נוקב יורד עד חדרי בטן. ידענו יצחק אלחנן, ידענו את כל מעשיך הטובים, בחסדיך וצדקותיך, יודעים הכל. אבל יצחק אלחנן, שמאלה! והכרוז ממשיך, הוא רוצה לדעת למה שמאלה, למה לא ימינה. אומרים לו, רצחת! אני? רצחתי את מי? ההפך, כל ימי החייתי נתקעים באומללים. מה לא עשיתי כדי לחיות בן אדם? אנא במטותא מכם, את מי רצחתי? והכל משיב, יצחק אלחנן, אתה יודע את מי רצחת? רצחת את הגויין הגדול, רבם של כל בני הגולה, את הגאון רבי יצחק אלחנן ספקטור. יצחק אלחנן, אתה צדיק, אתה בעל חסד, השכר שלך הרבה מאוד, אבל יצחק אלחנן, שמאלה! שמאלה מפני שרצחת את הפוטנציאל שלך, רצחת את בכוח שלך, רצחת את מה שהיית מסוגל להיות. נכון, היה קשה לך, אבל אם היית ממשיך עוד קצת, אילו היית מתגבר עוד התגברות, היית הופך להיות לגויין רבי יצחק אלחנן, הגויין הגדול בתורה. מאחר שלא עמדת במשימתך ולא ענית על הציפיות, ויותר מכך הפסקת לשאוף, זאת הייתה נקודת השבירה שלך, יצחק אלחנן, רוצח, אין שום ברירה. בגב כפוף, בעיניים זולגות דמעות, אבל מתוך הבנה וקבלת הדין הוא חוזר והולך הפעם שמאלה. בצד ימין יושבים צדיקים ונהנים מסביב השכינה, ויצחק אלחנן כעת מבין מי יושב שם. מי יושב שם? אלה ששאפו, אלה שהמשיכו לשאוף, אלה שלא נשברו. שם, על יד רבי עקיבא איגר, על יד החזון איש, על יד רבי חיים עוזר, על יד אביי ורבא, על יד משה רבנו, צדיקים יושבים בעטרותיהם בראשיהם ונהנים מסביב השכינה. אבל הוא יצחק אלחנן, הוא במשל לא יושב שם, במשל הוא יושב בגהנם. הוא יקבל את שכרו בסוף, אבל בינתיים גהנם. הוא עשה חסד, אבל הוא גם רוצח. נו, תגידו אתם, פנה משגיח בישיבת סלובודקה לתלמידים, האם לא צדקו בשמיים שאמרו לו שהוא רוצח? הנה תראו מה יצא מיצחק אלחנן. יצחק אלחנן לא היה בעל כישרון, לא היו לו כוחות מיוחדים, לא היה לו איכויות מיוחדות, ותראו מה יצא ממנו, גאון הגאונים. זאת אומרת, על כל אחד מאיתנו תהיה תביעה, למה אתה לא הגעת למה שנתנו לך כוח? זה נקרא רצח. אתה רוצח את עצמך. התשובה לכך, אין בעבודת השם יתברך מושג לא יכול. כולם יכולים. והתביעה תהיה, למה הפסקת להילחם? למה הפסקת לשאוף? אם היית ממשיך להיאבק, היית מצליח. כי כל אחד נולד להצליח. ולמה הוא זכה באמת יצחק אלחנן למרות שהוא לא היה מוכשר במיוחד? כי הוא לא נכנע. הוא לא נכנע כמו בסיפור, אלא הוא נלחם ונלחם במשך שנים. נלחם בכישרונות החלשים שהיו לו,
נלחם ביצר הרע שעמד לשטנו יום יום ושעה שעה, נלחם בכל משברי החיים ויכול להם עד שהצליח ונהיה רבן של כל בני הגולה בדורם של גאונים עצומים, הכל בזכות זה שהוא לא נכנע. לכן כל אחד מאיתנו צריך לדעת שאין מושג לא יכול, צריך לעמול יותר. כותב הרמב"ם הקדוש פרק ה' מלכות תשובה, אל יעבור במחשבתך דבר זה שאומרים טיפשי אומות העולם ורוב גולמי בני ישראל, שהקדוש ברוך הוא גוזר על האדם מתחילת בריאתו להיות צדיק או רשע. אין דבר כן, אין הדבר כן, אלא כל אדם ראוי לו להיות צדיק כמשה רבנו. הלכה. אם אתה חושב אחרת אתה מגולמי בני ישראל, אתה גולם. אין דבר כזה, כל אחד יכול. כל אדם, הפירוש כל אחד ואחד ממש, ללא הבדל ייחוס או משפחה, לא משנה אם הוא כישרוני, אם הוא לאו, הוא יכול להיות צדיק כמו משה רבנו. אליהו הנביא אומר, מעיד אני עליי את השמיים ואת הארץ, בין גוי ובין ישראל, בין איש ובין אישה, בין עבד ובין שפחה, הכל לפי המעשה שעושה, כך רוח הקודש שורה עליו. שמעתם? זה לא משנה גוי או יהודי, איש או אישה, עבד או שפחה, הכל לפי מעשה שעושה, כך שורה עליו רוח הקודש. מכאן אתה שומע שאם רוח הקודש לא שורה עלינו, אז המעשים שלנו לא מספיק טובים. המשגיח אגרם חודש זכר צדיק לברכה אומר הוכחה לדברים מהגמרא ביומא למד ה' עמוד ב', תנו רבנן עני ועשיר ורשע באים לדין. לעני אומרים לו מפני מה לא עסקת בתורה? אם אומר אני הייתי בטרוד במזונותיי, אומרים לו כלום, ענית יותר מהלל. עשיר אומרים לו מפני מה לא עסקת בתורה? אם אומר עשיר הייתי וטרוד הייתי בנכסיי, אומרים לו כלום, עשיר היית יותר מרבי אלעזר בן חרסום. רשע אומרים לו מפני מה לא עסקת בתורה? אומר הייתי נאה וטרוד ביצרי, אומרים לו כלום, נאה היית מיוסף. מסיים את הגמרא, נמצא שהלל מחייב את העניים, רבי אלעזר בן חרסום מחייב את העשירים, ויוסף הצדיק מחייב את הרשעים. ושואל המשגיח, דברים תמוהים, איך אפשר לתבוע מדרגות כאלו מכל אדם? כל אחד יכול להיות הלל? אלא אישים מינהו. וכאן גילו לנו חכמים שבשמיים מעריכים את היכולת שלנו לאין ערוך יותר ממה שאנחנו סבורים. אחרת, מה טעם השאלה? כלום היית עני יותר מהלל? בשמיים עתידים לשאול כל אחד, כלום יודע אתה מה היה צפון בך? האם ידעת מה חבוי בקרבך? ואז יגלו לנו שהיה הלל טמון בנו, אבל לא השכלנו לחשוף אותו. ולא זו בלבד, אלא שהרמנו עליו ערימות של חול עבות יותר מן השלג הכבד שכיסה את הלל 1.80 מטר גובה, והשלג לא יכול היה להלל ששאף ללמוד תורה ואין לו כסף על הגג. ואילו אנו יכולנו, גם יכולנו להלל שבקרבנו. יבוא עני מסכן ויאמר לעצמו, עסקתי בתורה עד כמה שהנסיבות אפשרו לי,
אבל אז יגלו לו שהוא לא מיצה אפס, קצהו מהאפשרויות האמיתיות. כי הלל היה עני כמוהו אם לא יותר. ואף על פי כן הוא זכה להיות הלל נשיא ישראל. לגבי אותו עני אז כבר יהיה מאוחר מדי. יש להצטער על העני האומלל, שהיה עני בדעת. הוא לא זכה לגילוי הזה שאנחנו אומרים כרגע מבעוד מועד. אבל אנחנו שזכינו עכשיו לגילוי הזה, כלום יודעים אנחנו לשאול את עצמנו מבעוד מועד את השאלה הנוקבת. האם אנו ממצים את אפשרויותינו? האם אנחנו יודעים לחשוף את התרמית המסתתרת מאחורי הטענה אני נהג מסעית ויש לי חובות, טרוד אני בפרנסתי או טרוד אני ביצרי? כל זה בעצם קשקושים שיצר הרע מערים עלינו ונותן לנו להבין שאנחנו לא מסוגלים יותר ממה שאנחנו מתאמצים, ולכן אנחנו נשארים במצבנו זה. סיפר הרב יוחנן דוד סלומון, ישבתי לי באוטובוס, מנסה להתכונן לשיחה על פרשת השבוע, וזכור לטוב ידידי רבי צדוק עליו התיישב לידי, ראה שאני מעיין בספר, נמנע לדבר איתי, ומצטיין רבי צדוק היה ברגישות רבה לזולת, בדקדוק הלכות בין אדם לחברו. המשכתי לעיין בספר שבידי, אך ברגע מסוים לא התאפקתי, הגבהתי את עיניי מן הספר, ופניתי לרבי צדוק בקריאה איזה רשע ערום היה פרעה. לתמיהתו סיפרתי לו מה שקראתי במדרש, איך פרעה קיבץ את כל ישראל, אמר להם בבקשה, עשו עמי היום טובה, נטל סל ומגרפה. כל מי שראה את פרעה נוטל סל ומגרפה ועושה בלבנים, היה עושה בזריזות. ועשו כל ישראל לפי כוחן, כיוון שהחשיך, העמיד עליהם נוקסים, עמדו ומנו את הלבנים שכל אחד הספיק. אמר פרעה לישראל, מספר כזה אתם מעמידים לי מהיום כל יום. מה אתה אומר על רשעות כזאת? יום אחד הם עשו מאמץ עליון והוציאו תפוקה מרבית, ואז הוא מחייב אותם להוציא כל יום אותה תקופה, לא פחות. מה זה? רבי צדוק מהרהר לעכל את הדברים ועונה לי מתון מתון, עצם השעבוד ודאי לא צודק, אבל בקשר לתפוקה אולי הצדק עם פרעה. אם אתה יכול לייצר כמות כזאת של אבנים, אז לכאורה זה תביעה צודקת, שתפיק מעצמך את מה שהוכחת שאתה יכול. זו לא דרישה מעבר ליכולת, לא כך. רציתי תחילה להגיב בחריפות על ההצדקה המוזרה על גזירת פרעה, אבל בערעור שני נראה לי שדברי רבי צדוק לא מופרכים. אחד ממכריי, בעל בית הוצאה לאור, סיפר לי כי קלדן מקצועי עובד אצלו וחייב להדפיס ביום עבודה מספר דפים שאינו פחות מהכמות שהדפיס בתקופת הניסיון שלו. זה נשמע הגיוני, אבל מבחינה רגשית קשה לי לקבל את זה. מה? נניח שנתתי פעם שיחה יפה על פרשת השבוע והשומעים נהנו ממנה, גם רעיונית וגם צורת ההגשה, אז מה הם חושבים? שאני יכול לתת כל פעם אותו דבר, באותה רמה, באותו סיפוק שיהיה להם? זה יותר מדי תובעני, זה גם מפחיד. ככה אני מספר את מחשבותיי לרבי צדוק, ואני חושב שהשומעים שלך, אומר לו רבי צדוק, צודקים. הם צודקים בהחלט. נכון, זה יטיל עליך מעמסה, אבל זה בגבולות היכולת שלך, כמו שהוכחת בדרשה שכולם היו מרוצים. אז אני אספר לך, אומר רבי צדוק, על מה דיברתי בבית הכנסת בשבת האחרונה בפרשת השבוע. זה מתקשר למה שאתה העלית. הגמרא במסכת יומא אומרת כי כאשר עני בא לדין
ומצטדק שלא יכול היה ללמוד תורה בגלל העוני, אומרים לו וכי עני היית יותר מהלל? וכולם יודעים באיזה תנאים קשים למד הלל, וכולם יודעים כמה תורה הוא למד עד שהגיע על דרגתו, ונמצא שהלל מחייב את העניים, וכן אומרים לעשיר וכן אומרים לרשע. תביעה עליונה זו מן האדם מתבססת על הנחת יסוד כי בכל אדם באשר הוא אדם טמונים בכוח, בפוטנציאל, אותם כוחות כבירים שבאו לידי ביטוי אצל אותם יחידי סגולה, וגם הוא נתבע להוציא אותם אל הפועל. בית דין של מעלה אומר לאדם, מה שהיה יכול יוסף הצדיק, יכול אתה גם כן. מה שהוכח אפשרי אצל הלל ואצל רבי אלעזר, אפשרי גם אצלך. זה רק נתון בידך. את זה מלמדת אותנו הגמרא. ושכלנו מטיב, מבין היטב, כי אלה דברי אמת. אבל הבעיה היא שאנחנו לא מרגישים כך. כל אחד מאיתנו חושב מי אני, מה אני, הלל הזקן, הגזמת, יוסף הצדיק. אבל להיעדר ההרגשה הזאת ניכר אצלנו בחיי היום יום. ועכשיו תשמעו טענה ניצחת. מה אמר להם בדרשה רבי צדוק? והנה בא כהן ברדלה ומספר לנו טענה נוספת שתהיה בקטגוריה של בית דין של מעלה נגדנו. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יוסף היה האח הקטן של השבטים, ולא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו, ככתוב, ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. הרי לך שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, על אחת כמה וכמה. מדברי הבא ברדלה אלו למד מרן הבית הלוי זכר צדיק ברכה יסוד חשוב, ואת זה אני רוצה להעביר לשומעים. דברי הבא כהן ברדלה טעונים הסבר. מה הקשר בין התוכחת של יוסף לאחיו שמכרו אותו לעבד לבית דין של מעלה, ששם שופטים סתם אדם שנפטר לבית עולמו? מה הקשר שמזה אני צריך ללמוד בקל וחומר? מה יגידו לי בדין? אז בשביל להבין זאת ננתח את המעמד שהוכיח יוסף את אחיו. יהודה עומד מול יוסף ומספר לו בהתרגשות על הקשר הנפשי העמוק של אביו הזקן יעקב אל הבן זקונים שלו בנימין, שנותר לו יחידי מאשתו רחל. לאחר שאחיו נעלם לפני שנים, הוא מספר ליוסף שאח אחד נעלם, הכוונה אליו, הוא לא יודע שהוא עומד מול יוסף. בכל זה, אחרי שנעלם לפני שנים אחיו, אם חלילה וחס יקרה אסון לנער הזה שנותר מרחל ליעקב אבינו, האהוב מאוד לאביו, ונפשו קשורה בנפשו, חלילה האסון יוריד את שיבת אבינו הזקן ביגון שאולה. ומוסיף יהודה ומתאר שיש לו אחריות אישית וערבות להשיב את הנער אל אביו, ולא ייתכן שהוא יראה ברע אשר ימצא חלילה את אביו הזקן. אין ספק שהדברים הנרגשים של יהודה נגעו ללב של כל מי שנכח שם. יהודה הביא לשיא ביטוי אהבתו ודאגתו לאביו, עד להצעה שהוא יישאר עבד עולם במצרים תמורת בנימין. אפשר שליבם של הנוכחים נמס והזילו דמעות, שומעים דאגה וחרדה נרגשת של בן אוהב לאביו הזקן. אבל יוסף בעצמו כבר לא יכול להתאפק, לא יכול להחזיק מעמד,
מסלק את כל המצרים מן המקום, טרם התוודע אל אחיו, ואז הוא אומר שתי מילים, אני יוסף. אבל הוא מוסיף עוד 3 מילים, העוד אבי חי, וזה לנעוץ סכין בתוך בלון נפוח. בשלושת המילים האלה אומר יוסף ליהודה, תגיד לי, אבא שלי עוד חי? אחרי כל מה שעשיתם לי במחירה שמכרתם אותי, הוא החזיק מעמד? ששלחתם אותי לעבדות ושלחתם לו כותונת טבולה בדם ושאלתם אותו, הקרנה הכתונת בנך היא? טבולה בדם. האם גם אז דאגת וחרדת לשלום אבא האהוב, כמו שאתה אומר לי עכשיו, סיפורים שהאבא נפשו קשורה בנפשו והוא עלול למות מצער אם הבן הזה בנימין ג'ורדן, אם הבן הזה לא יחזור בחזרה? איך אתה יכול להגיד דבר כזה? דיברת כל כך יפה, בצורה נרגשת ומרשימה, על הצורך שאני אבטל את הדין שאחיך בנימין נתפס גנב. ולמה אתה מבקש שאני אבטל את הדין? מפני הרחמים על האבא שנפשו קשורה בנער. אבל אז, כשישבתם בדותן ודנתם אותי, החלטתם בצורה נחרצת, אין רחמים, יש דין. האם דברי אמת דיברת כאן? כשאני עוד שומע באוזניים כשאמרת לכו ונמכרנו לישמעאלים בלי שום רחמים והתחשבות באבינו, כל הטענות המוחצות הללו היו מקופלות בלי להגיד אותם, בריכוז 3 מילים, אני יוסף העוד אבי חי. זאת תוכחת שאי אפשר לעמוד בפניה. כשמעמתים את הטענות והמעשים של אדם כנגד משהו בעצמו אמר ועשה, מה הוא יוכל לענות? שאז הוא לא היה בסדר, או שאז הוא היה בסדר עכשיו הוא לא בסדר. אוי לנאשם אם ישיב תשובה ראשונה, ואם ישיב תשובה אחרונה, בשניהם הוא לא בסדר. ורש"י מסביר שהאחים לא יכלו לענות ליוסף מפני הבושה, ואכן לא יכולה להיות בושה יותר גדולה מסתירה פנימית כזו באדם עצמו. זוהי תוכחת נוראה, היא באה מפיו של האח הצעיר, הקטן שבאחים. וכמה נוראה תהיה כשהיא תותח בפנינו מפי הקדוש ברוך הוא. אני השם, הוא יגיד לנו 2 מילים, ואז הוא יוכיח אותנו על מעשינו ממעשינו. לא צריך אפילו את המצוות, התורה. העוצמה הנוקבת של התוכחה היא בעצם כשהאדם הוא יווכח שהוא המוכיח והדיין של עצמו. למחירת יוסף הייתה לאחים הצדקה על פי ההלכה מעולה. הם החזיקו בזה 22 שנה ברציפות, והם סברו שדין דוחה רחמים, ויכלו להתווכח עם כל מי שסובר אחרת. אבל כשיהודה הנציג שלהם עצמו אומר עכשיו ההפך, שצריך לדחות את הדין מפני רחמים, מה אפשר עכשיו לענות? אז הדין שלכם לא היה אמת, ואתם תדונו לפי זה עכשיו. כאשר בבית דין של מעלה יצטרך אדם לענות למה למשל דיבר לשון הרע 10,000 הזדמנויות, הכל מתויק בתיק, הוא ינסה להסביר שהוא ניסה להתאפק ולהימנע,
אבל יראו לו שהוא בעצמו יתאפק ויתגבר בהזדמנות פלונית, מה שאומר שהוא יכול. למה אז יכולת להתאפק ולא אמרת לשון הרע? אם יכולת פעם אחת, כל הפעמים יכולת, לא רצית, לא היה נוח לך. פעם אחת יאמרו לו לפני זמן רב, ניהלת שבת במנוחה, בקדושה, מתוך התרוממות והתעלות. הפסגה הזאת שהגעת אליה מחייבת אותך מאוד. היא מוכיחה שאתה יכול, ואם אתה יכול, אז ככה ידונו את כל שאר השבתות שלך. מצווה אחת שקיימת פעם כהלכה, מתוך דקדוק בפרטים, תעמוד ותתבע את עלבונן של כל הפעמים הרבות של אותה מצווה שאתה קיימת למחצה ולשליש ולרביע. אדם מברך, ברוך אתה השם, מתכוון, אלוקינו, מתכוון. יפה, הנה אתה יודע לכוון בברכה עם כוונה. למה זרקת מאות אלפי ברכות אחרות מהפה שלך? למה זרקת אותם? למה לא התכוונת אותו דבר? הנה, יש ביכולתך. כל פסגה שהאדם מטפס, תעמוד ותוכיח אותו על העמקים ועל השפלות, ותשלול את התשובה הנוחה, לא יכולתי, אין לא יכולתי למעלה, לא ידעתי שאני יכול. אין תשובות כאלה, לא מתקבלות. וידונו את האדם לפי משהו, לא צריך עוד, לפי משהו. הנה אתה פה דנת נכון, למה פה לא דנת נכון? פה קיימת נכון, למה פה לא קיימת נכון? מה תגיד? ידונו אותך לפי משהו, לפי מה שאתה, הנה בוא תראה מה עשית, עשית נפלא. למה זה אתה יודע וזה לא? תבוא ותגיד, מה? אני לא יכולתי, הייתי עייף, הרוג, לא יכולתי לקום, לא יכולתי זה, אתה יודע כמה אני נלחם, יש לי בעיה בלקום, יש לי בעיה בלקום. ואם יש שריפה בבית, אתה קם אפילו שאתה עייף, אתה לא קם, אתה לא רק קם, אתה גם אוסף כל מה שאתה יכול, ואתה לוקח את הילדים ומריץ אותם וקופץ איתם והכל, ויש לך כוח. איך זה יכול להיות? אז על ממון אתה קם, אתה הולך להפסיד את הבית, אתה קם. ועל חיי ילדים אתה קם אפילו שאתה עייף. ועל חייך רוצח, למה אתה לא קם? למה אתה מתאבד? למה אתה מחליט לישון עם סיפורים? אין לי כוח, אני לא יכול. מה אתה לא יכול? אתה יכול, אתה לא רוצה, אתה עצלן, יש לך סיפורים, תירוצים של יצר הרע. הנה כי כן, סיים רבי צדוק, אבא כהן ברדלה אומר, לא רק הלל מחייב, לא רק רבי אלעזר מחייב, ולא רק יוסף הצדיק יחייב כל אחד, האדם בעצמו יחייב את עצמו. אין תירוצים רבותיי, כל אחד צריך לדעת שיש לו את הכוח והיכולת. עכשיו אני מספר לכם סיפור מדהים. ייסד הגאון רבי משה טיקוצ'ינסקי, לימים מנהל רוחני של ישיבת סלובודקה מעתירה בבני ברק, את ישיבת מקור חיים בירושלים. והוא חשב שהוא לא יוכל להעמיד תלמידים ולהצליח. למה? אמר בליבו, אני לא בקיא בתורת הפדגוגיה, וזה עלול להיות בעוכריי. באחד הימים ביקר בישיבה הגאון רבי יחזקאל סרנה, ראש ישיבת חברון, ואז הוא שאל אותו, האם אתה אוהב את הבחורים? בוודאי השיב רבי משה טיקוצ'ינסקי, אהבתו הייתה מופלגת לכל תלמיד ותלמיד, וזה היה מן המפורסמות. ברב חזקאל לא נזקק לי יותר, אמר, אם כך אתה פטור מכל התורות והשיטות האחרות של פדגוגיה, פסיכולוגיה ודומותיהן.
מי שאוהב את תלמידיו מובטח לו שיגיעו לפסגת הצלחה. וכך היה, העמיד דורות ישרים מבורכים תלמידי חכמים מובהקים למאות, ביניהם גדולי ישראל מובהקים. מי שאוהב את התלמידים, מאמין בהם, מדרבן אותם, מעניק להם כוח ותעצומות נפש, לרצות להגיע להישגים רוחניים כבירים, תוך התמודדות עם כל ניסיונות החיים, ודאי שסופם להצליח. ועכשיו תשמעו מעשה מדהים, מעשה אמיתי. פרופסור לסוציולוגיה באוניברסיטה האמריקאית נסע עם תלמידיו לאחת משכונות העוני של בולטימור לערוך ניסוי מדעי בתורת הסוציולוגיה. המשימה הייתה, כל הקבוצה, הם צריכים ללמוד ככל שניתן על 200 נערים צעירים מבית ספר מסוים מאותה שכונה, על העבר שלהם, על התנאים שלהם, ולכתוב דוח על כל אחד מהנערים. ותכתבו לי גם את הערכה שלכם לאחר שאתם הכרתם אותם, מה יהיה העתיד שלהם. הנערים היו שונים כמובן, הבדלים גדולים בין אחד לשני, אבל לגבי העתיד הייתה מסקנה אחידה לגבי כל 200 הנערים, והתקבלה פה אחד, אין להם סיכוי להצליח. ככה כתבו. עברו 25 שנים מאותו מחקר. סקרנות של אחד התלמידים, שבינתיים קיבל בעצמו תואר פרופסור בסוציולוגיה ולימד באחת האוניברסיטאות, החליט לברר מה קרה עם כל אחד מאותם 200 נערים שהוא היה שותף בזמנו לאותו מחקר. נבר בנבחי ארכיון האוניברסיטה שלמד בצעירות, איתר את המחקר, מכאן השיג את הכתובות שוב והחליט להמשיך את המחקר. עכשיו לקח את הסטודנטים שלו ואמר להם בואו נמשיך מאיפה שהפסקנו ונבדוק מה קרה עם 200 נערים. כשנתקבלו הממצאים והוצגו לפני הפרופסור, הוקע בתדהמה. נתברר שמתוך אותם 200, 20 בינתיים מתו, 176 מתוך 180 הנותרים נהיו רופאים, עורכי דין ואנשי עסקים מצליחים. רק 4 לא. והם סומנו כמצליחנים למעלה מהממוצע. הפרופסור נדהם, החליט לבדוק את הממצאים לעומק, איתר את אותם 176 ושאל כל אחד איך אתה מסביר את ההצלחה שלך בחיים. התשובה הייתה אחידה אצל כולם, הכל בזכות המורה שלי. והם נקבו בשמו של המורה. הפרופסור לא התעצל, החליט שהוא יאתר את המורה בתקווה שהוא בחיים, ואכן מצא אותו, מורה קשיש בבית אבות בעיירה קטנה ליד בולטימור. נסע אליו, נפגש עמו ולא הצליח להתאפק. אמור לי בבקשה, מה הסוד שלך? מה נוסחת הפלא שהביאה להצלחה כל כך גדולה של תלמידיך? איך הצלחת להביא אותם מהשפל הגדול ביותר ללא סיכוי להצלחה כבירה הזו? המורה הביט בפרופסור, אמר לו, אני לא יודע על מה אתה מדבר, אין לי שום נוסחת פלא. אני בסך הכל אהבתי את התלמידים והאמנתי בהם בכל ליבי, והם מימשו את האמון שנתתי בהם. זה כל הסיפור. אז עכשיו תקשיבו טוב יהודים יקרים, קל וחומר, אם כל כך כוחות ניתן לשאוב מעידוד ואמון שנותן בך בשר ודם, אז איזה כוח אנחנו צריכים לשאוב שהקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו מאמין בנו ואוהב אותנו ונותן לנו את כל הכלים להצליח. אז איך אנחנו לא מצליחים? יצר מיליוני מלאכים לשרת אותנו ומתייחס לכל אחד מאיתנו באופן אישי,
מחיה אותנו, מפרנס אותנו, נותן לנו כוחות, כי הוא מאמין בנו. מישהו לא מאמין בו כבר, לוקח אותו. אתה עוד פה? אז הוא מאמין בך עדיין. יש לנו משימות, והוא מחיה אותנו בשבילם. ואם היה מתייאש מאיתנו, לא היה מחזיק אותנו. אם אנחנו עדיין בחיים, ורואים שהוא מטיב על כל צעד ושעל, אז זה אומר שהוא מאמין עדיין בנו. אז איך אנחנו מתייאשים? כל שעלינו לעשות זה רק לממש את התקוות האדירות שהוא תולה בנו. לא אספר את כל הסיפור של רבי עקיבא עם כלב השבוע, כולם מכירים פחות או יותר, אבל אתם יודעים, כשכלב השבוע הגיע, כשחזר רבי עקיבא לעירו, אחרי שהוא הדיר אותו, הדיר את ביתו מכל הנכסים, והיא הייתה ענייה מרודה 24 שנה, ואז כאב לו, הוא רצה לבטל את הנדר. אז הוא ניגש לגדול הדור שהגיע, רבי עקיבא, הוא לא ידע שזה החתן שלו, עם 24,000 תלמידים, תנאים קדושים הוא מגיע, ואז הוא מספר לו את הסיפור שהוא הדיר את ביתו בגלל שהיא לקחה עם הארץ, בור ועם הארץ, שונא תלמידי חכמים, זה אתה, כן, הוא לא יודע את זה, והוא אומר לו את כל הדברים, והוא אומר לו, ועכשיו אני רוצה להתיר את הנדר. נו, אז הוא שואל אותו, רבי עקיבא, אומר לו, תגיד לי, אם היית יודע שאותו רועה עני עתיד להיות תלמיד חכם מובהק מגדולי הדור, היית נודר גם את הנדר? ודאי שלא, ודאי שלא. אני כעסתי על ביתי שנישאה לרועה עני? לא על זה שנישאה לבור בעם הארץ ושונא תלמידי חכמים. שואל אותו רבי עקיבא, ואם היה החתן שלך, הבור הזה, הופך בינתיים לתלמיד חכם, והיה למשל כמוני, תגיד לי, היית מאושר עלי אדמות? אז הוא אומר לו, איי, מי ייתן? והייתה ביתי בוחרת אחת כמוך. אז רבי עקיבא שותק, ואז הוא אומר לו, אבי, אני הוא עקיבא בן יוסף המשרת שלך לשעבר מחתנך, אני הבעל של ביתך יחידה רחל, אתה לא מכיר אותי? וכלב השבוע עומד נדהם, מביט בחתנו, מתקשה להאמין, נושא קולו בבכי סוער, נופל על צוואריו, חתני היקר, תסלח לי. אומר, מה יש לסלוח? לא חטאת נגדי מאומה, הייתה לך זכות מלאה להתנגד לנישואי ביתך לאיש עם הארץ. אבל מכל מקום, עכשיו אני יכול להתיר לך את הנדר, שהרי זה אתה אמרת לי, שאם היית יודע שהחתן יהיה ברבות הימים תלמיד חכם, לא היית נודר כלל נדרך. אומר לו כלב השבוע, יברך אותך אלוקים, בוא עכשיו לבית, מחצית הרכוש אני נותן לך מיד, והמחצית השנייה תירש אחרי מותי. הוא היה עשיר אדיר, כלב השבוע. טוב, זה הסיפור שהגמרא מספרת, ושואלים רבותינו בעלי התוספות בכתובות סמך ג', ואם תאמר הלא אסור לפתוח בנולד, אסור לפתוח נדר בדבר נולד, דבר שעוד לא נולד ועתיד להתחדש רק אחר כך ולא היה בשעת הנדר. וכאן הרי בשעת הנדר רבי עקיבא היה עם הארץ, ורק אחר כך נולד ונהיה גדול הדור. אז איזה פתח של חרטה יש פה? אין דבר כזה שאתה יכול לפתוח לו את הנדר על סמך דבר שלא היה באותה עת. אז מתרצים התוספות, תקשיבו, שבמקרה של רבי עקיבא זה לא נחשב דבר נולד, אלא זה היה קיים. איך? היות ורבי עקיבא הלך לבאריו, היות שהוא הלך ללמוד, דרך הוא בהולך ללמוד שנעשה אדם גדול. אין דבר כזה שאדם שהולך ללמוד לא יצא אדם גדול, אין דבר כזה. דרך
כלומר זה חוק טבע רוחני שחקק הבורא יתברך בבריאה. מי שהולך ללמוד נהפך להיות גדול. אז נשאלת השאלה, הרבה הולכים ללמוד תורה ולא מגיעים לגדר של אדם גדול. איך מכריזים התוספות בפשטות? דרך הוא זה טבע, והולך ללמוד שנעשה אדם גדול. אז המגיד הקדוש ממזריץ', זכותו תגן עלינו, אמר מה שאמרו התוספות מתייחסים לאדם שהולך ללמוד, רק ללמוד ותו לא. אבל מי שלנגד עיניו עומד גם הלימוד וגם כמה עניינים וגם המצב הכספי וגם ככה וגם ככה, לבטח לא יצליח ולא יעשה אדם גדול. היה מעשה בשני תלמידים באו לקבל תורה מפיו של המגיד הקדוש ממזריץ'. אחד הוא אמר לו אתה תצליח ותעלה מעלה בתורה ויראת שמיים, לשני אמר אתה לא תצליח. שאל אותו התלמיד השני למה חרצת את גורלי כך, מאיכן אתה יודע אם אני אצליח או לא? השיב לו ההבדל פשוט, חברך בא רק בשביל ללמוד תורה, אתה באת גם בשביל כבוד. כדי להצליח בתורה וביראת שמיים צריך לעזוב הכל ורק תורה ויראת שמיים. אותו דבר השיב הגריל חסמן זכר צדיק ברכה לבחור, שלח לו מכתב ושאל איך ייתכן שני בחורים באים לישיבה, למדו ביחד, שניהם שווים בכישרון והכל, ישנים באותו חדר, אחד עלה בתורה ואחד לא מתעלה, איך זה? כתב לו, הנה כתוב בפסוק על אברהם אבינו, ויצאו ללכת ארצה כנען ויבואו ארצה כנען. למה כפילות? ברור שהם יצאו ללכת ארצה כנען, ברור שהם באו ארצה כנען, מה צריך להוסיף את המילים האלה? אלא התורה מלמדת שויבואו ארצה כנען, שזה הייתה השגת המעלה, זה תלוי איך יצאו ללכת ארצה כנען. לפי המחשבה והמטרה של היציאה, ככה מגיע אדם לתכלית. אברהם וגם לוט באו ארצה כנען, שניהם היו שווים בהשגת המעלה של ארץ ישראל, אבל הם היו שונים בויצאו ללכת ארצה כנען. אברהם יצא לכנען להשיג את האמת בעבודת השם, יציאתו מחרן הייתה החלטית, הוא עזב את הארץ ואת הבית, ולכן הוא השיג את המעלות, וביאתו לכנען שלמה. לעומתו לוט, כבר ביציאה ללכת כנען לא הייתה שלמה. הרי הוא רצה לירש את אברהם, ברגע שימות אברהם הוא יהיה יורש. וגם מועל לכנען לא היה שלם, והוא לא הצליח להשיג את המעלה עד שמצאנו את דרכו בסוף. מאהיל על סדום, איך הלכת למקום של זנות, של עריות, של תינופת? איך? אמרת שאתה רוצה לבוא ארצה כנען, ארץ שהכניעה בה, כנועים לפני השם. למה לא? למה לא עשית? כי הוא התכוון משהו אחר. יצאו אותו דבר, הלכו, אבל זה הכוונה שלו כך וזה הכוונה שלו. זה ההבדל בין בחורים. יש בחור שבא ללמוד, עוזב את הבית, כל רוחו וישותו זה רק בישיבה ובמטרה, הגשמיות לא תופסת מקום. תראו פה אנשים יושנים על ספסלים, על כיסאות, אין, לא הולכים הביתה. יש כאלה לא הולכים הביתה. כל המטרה, אני מדבר גם נשואים, כל המטרה לצאת בסוף הזמן עם ידיעות גדולות בתורה, במעשים טובים. ככה מתעלים ומצליחים ועושים חיל. יש בחור שבא לישיבה עם הבית, דבר ראשון הוא בודק איפה החדר, מי השכנים, איזה מזרון וזה, הוא דואג לגשמיות. אחר כך הוא פונה לראות אם יש לו סטנדר יפה ואיפה הוא יישב ועם מי ילמד, ולכן אין פלא. זה ההבדל בין מי שמגיע, מה התכלית ומה אתה משאיר מאחוריך. כל אדם צריך לדעת את הדברים האלה ברור. עכשיו אני אספר לכם סיפור אחרון שנספיק, איך יצר הרע אבל עובד עלינו. אלוף העולם, אלוף העולם. טוב, אז בואו נשמע איך הוא עושה את זה. היה קמצן בשם זליג, קמצן אמיתי,
כל מהותו אומרת קמצנות. לחם הוא אכל רק ממה שנשאר במאפיות משלשום. בזבוז כסף אין אצלו, מחריד. הוא לא אפשר לאכול מצות מפסח אשתקד. אנחנו לא יכולים, הוא אוכל. מעולם לא נתן פרוטה לעני. הרי הוא בעצמו עני מרוד. הוא היה עשיר, אבל הוא היה עני מרוד. כגודל קמצנותו, כך גודל עשירותו. הוא היה עשיר כקורח. אתם יודעים מה זה עשיר כקורח? לא תאמינו. כמו שקורח כל הרכוש שלו נקבר איתו באדמה, גם הוא זליג, כל הרכוש שלו היה מתחת לבלטות באדמה. הוא היה עשיר כמו קורח, ממש. כל הכסף באדמה, הכל באדמה. מתחת לקרשים של העץ ברצפת החנות הקטנה, היה מרים את הקרשים, כל פעם מוודא שהחלונות אטומים, תריסים מוגפים, דלת סגורה, ופודה כל יום, מודד את הפדיון כמה יש לו, ומחזיר את הכל לסכומים האגדיים. טוב, יום אחד, הוא החליט שהוא רוצה להתחתן, אני מדלג קצת, ניגש לשטחן העיר, ואמר, נו, אני רוצה להתחתן, יש לך מישהי להציע לי? אז הוא אומר לו, השטחן, תגיד לי, יש לך דירה כערכך? איפה תכניס את האישה אחרי נישואים? מה, תיתן לה לחלוק איתך את רצפת החנות, שתשים את הראש על שקי הסחורה כמו שאתה עושה? חשב הקמצן ואמר הצדק עם השטחן, אז מצא פתרון. אמר לו, אתה יודע מה? בית שווה כסף, וכסף זה כסף, ואיך אפשר לבזבז כסף? אבל בלי כסף אין בית. מה עושים? השטחן היה בטוח שהוא ירד מהעניין, אבל אחרי דקות הוא פתאום שומע, רגע, תמתין, יש לי בית, לא סתם בית, יש לי ארמון. בעוד שבועיים אשוב אליך ואראה לך את הארמון לאשתי. טוב, אם אנחנו חושבים שהוא מתכוון לרוקן את האוצרות ולרכוש ארמון רחב ידיים, אנחנו טועים. אז איך הוא יקיים את ההבטחה? תשמעו איזה אומן. הלך הקמצן ברחובות של העיר, התבונן על הבתים והארמונות, תכנן תכנונים, נעצר מול ארמון מפואר, אין כמוהו ליופי ונוי, מהודר בכל מיני הדר ושכלול, עצי פרי, פרחי נוי מלבלבים בגינה, מעיין מים מפקה בין השבילים, הביט משתאה, ולפתע גמלה החלטה בליבו. פה אשב כי הביתי, זה הארמון שלי, זהו. אבל נותרה בעיה קטנה, הכסף. לא היה חסר לזה לי כסף לקנות את כל הארמון, לא היה לו חסר. אבל להיפרד מכסף זה בעיה אצל זליג. כמובן הוא הבין את המשמעות, עכשיו הוא הבין את המשמעות של מה שאמרו חכמים. קשה זיווגו של אדם יותר מקריעת ים סוף. לקרוע את הכסף ממנו זה יותר מקריעת ים סוף. אחרי רגעים של מחשבה מצא פתרון, צחקק לעצמו ואמר, זה הארמון השווה מיליונים, אני קונה אותו ב500 רובל, גרוש לא יותר. בהחלטה נחושה בליבו, ניגש לשער, מושך במצילה, ברצוני לדבר עם בעל הבית, הוא אומר למשרת, פותח לפניו את השער בטון נכבד, מחייך חיוך רחב, שאינו עולה לו פרוטה כמובן, מקץ כמה רגעים, יושב בחדר המתנה מפואר, מתרווח על הכורסאות הנוחות, משתאה מול הפאר וההדר, מרגע לרגע מתחזקת ההחלטה, פה אני אגור וזהו ביתי. מאחר והקציב לעצמו 500 רובל, המשיך בתוכנית להוציא לפועל. אחרי המתנה נכנס בעל הבית בפסיעות מתונות, כולו אומר כבוד, כת קידה של חנופה, התיישב על הכיסא, ראה נכבדי, אומר לו לאחרונה, מחמת חולשה שתקפה אותי, ציווה עליי הרופא האישי ללכת מדי יום לטיול ארוך במקומות שהאוויר צח ונקי, ואני עובר פה תמיד לטייל, זה האזור המועדף עליי. והאוויר פה צח ונקי והסביבה מטופחת ונעה, אבל היות ואני מפונק ביותר,
אז אני צריך מדי פעם חפצים תוך כדי הטיול, ונסיעת החפצים במשך כל הטיול מהווה מטרד, גורמת לי אי נוחות רבה. אז אני מחפש מקום בטוח שאוכל להניח את חפציי, שאוכל ליטול אותם בעת שזדקק. האם תועיל בבקשה לעשות לי זאת בביתך? ברגע הראשון נדהם בעל הארמון מהבקשה המחוצפת, אבל כאיש עסקים ממולח אמר לו, וכמה תהיה מוכן לשלם על התענוג הזה? בתחילה סבר זליג לא יהיה מן החוכמה לשלוף את כל הקלפים, את כל הרובלים, אז הוא הוציא מהכיס 100 רובל. אמר לו, זה הסכום שאני מוכן לשלם, 100 רובל, תבינו תקילין. אולם משראה שדעתו של בעל הבית לא נוחה למשמע הסכום, אז קרב את הכיסא לשולחן ולחש לו כמו ממתיק סוד, יש לי הצעה שלא תוכל לסרב לה. בוא נסכם עסקה חתומה, אבל כדת וכדין, אתה תמכור לי מסמר נעוץ בכותל של הבית, עליו אני אוכל להניח את חפציי מחוץ לבית, ואליו תהיה לי תמיד גישה חופשית, ואני אשקול לך 300 רובלים, לא יותר כלום. בעל הבית מתחייך, הוא לא מצליח להבין איך אדם שפוי מוכן לשלם סכום כזה עבור מסמר בודד בקיר. ברגע הראשון חפץ לקפוץ על המציאה, אבל אחרי הרהור אמר, אם כזה שוטה מוכן לשלם על מסמר, אז אני אסחט אותו עד הסוף. 600 רובל זרק לחלל החדר והמתין לתגובה. זליג שהכין כבר את 500 רובל אמר, 500 מזל וברכה. וזליג הוציא חוזה מוכן, ועת נשלפה, והחוזה נחתם כדת וכדין. המסמר נקבע בקיר, שני הסוחרים לחצו ידיים זה לזה, כל אחד פנה לדרכו. למחרת בבוקר התייצב לו זליג בפתח ביתו של המוכר, נכנס בצעדים מהוססים, הוריד את המגבעת והניח אותה על המסמר ויצא. יום אחרי זה הייתה התקדמות, במקום מגבעת שם חליפה מרופטת. ככה נמשך המצב, עד שבאחד הימים זליג הגיע אוחז שקית, ודבר מה בא? תלה את השקית על המסמר והלך. יצא זליג מן הבית, והמוכר ובני ביתו התחילו לחוש ריח לא טוב, משהו לא נעים. ריח צחנה התחיל להתפשט בכל הבית. לא היה קשה לזהות שהמקור שלו בשקית התלויה על המסמר, שנמכר כדת וכדין ויש חוזה. עבר יום יומיים, הבן אדם לא נראה בשטח, והריח גובר, מתעצם, הסרחון מתפשט. זליג לא בא לקחת את החבילה. ביום השלישי זליג מגיע, כולם נשמו לרווחה, סוף סוף הוא ייקח את השקית, והמכה תסור מהבית. אבל כשנכנס זליג פוסע מעדנות לעבר מסמרו, הם הבינו שנפלה צרה צרורה בחלקם. זליג תכנן ליטול את החבילה הקודמת, אולם תחתיה הביא חבילה אחרת יותר גדולה עם ריח נודף ממנה נורא שבעתיים. בעל הבית נסה להסביר לזליג, הלו, לא התכוונתי שמכרתי לך את המסמר שתעשה לי דברים כאלה. מנסה לשכנע, לרצות. אומר לו זליג, אתה חתום, קיבלת 500 רובל על מסמר, על מסמר, אני מוכן להחזיר לך. הסכם זה הסכם, הנה הסכם. לא מוכן. אחרי ימים נוספים זה היה בלתי נסבל, כולם ברחו מהקומה התחתונה לקומה העליונה, ואחרי שבוע לא יכלו לנשום, עזבו את הבית, ברחו כולם, לא נשאר אף אחד בבית, והארמון נשאר ריק. עכשיו הוא חזר לשטחן, אמר יש לי ארמון.
איי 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 איי, איפה האישה? אומר לו. נו, נוכל גדול זליג, נכון? נוכל. אבל יש אחד שכבר קדם לו, קוראים לו יצר הרע. הוא מבקש מאיתנו רק לדפוק מסמר קטן. ועל המסמר הוא יתלה לך נבלות וטרפות, הוא יתלה לך שאתה תוכל לראות על כל בן אדם. אתה יושב ואתה קצת חלשלוש ואתה לא משיג הישגים, ואתה מרגיש שאתה לא כל כך והחבר'ה משיגים אותך, אז הוא תולה לך סרחון. תראה, הנה זה, אבל לא לומד בדיוק, זה ככה, הרב בעצמו מאחר, זה לא ככה, מתחיל להסריח לך את כל הסביבה. עזוב, כולם רמאים פה, הכל שקר, זה לא פה שם. קם והולך, עוזב את הארמון והולך. מי עשה לו את זה? זליג, תקע לו מסמר, מהמסמר גירש אותו מהארמון לגהנום. רבי חנניה אומר רגשי אומר, עושה הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל, לפי כוחר בעולם תורה ומצוות, שנאמר אדונו וסלמן צדקו יגדיל תורה ויאדיר.